שכל חדרי הייצור, כל אולמות הייצור של התעשייה הכימית, של הטילים, של הרקטית, של הדיוק, כל הדבר הזה נמצא בעצם בתת קרקע. איפה? מתחת לשטח הבנוי, בתוך אולמות ייצור, ממש מפעל תעשייה צבאי, מתחת לתת קרקע בארבעה מוקדים שונים. מצפון לדרום ארבעה מוקדים שהמרחקים ביניהם סדר גודל של 300-400 מטר בין יעד ליעד. היעד הזה הוא יעד האסטרטגי של החמאס, הוא יעד אסטרטגי לייצור, לייצור של רקטות איכותיות ביותר לטווחים ארוכים.